היוש, אז היום אנחנו נארח את נועה כהן, שהיא גם דוגמנית, גם מנחה, גם כוכבת רשת. נועה, מהממת, מה קורה? היי, בסדר, איזה כיף לי עם כל האיפור, כמה אני חובבת איפור. איזה כיף שאת פה, איך היה לך להתארח כשופטת? יואו, תענוג. קודם כל, להכיר את כל הביוטרים שהבאתם לפה, זה ממש, ממש אפשר לראות כאילו את הדור הבא של הביוטרים, את מה שהולך להיות הדבר הבא. טוב, אבל האמת שהיום אני רוצה קצת לדבר איתך על איפור לנערות צעירות. את יודעת, אני שאלתי אותך בבוקר, ואת התאפרת לפה לבד. כל היופי הזה זה לבד. כן, אני אגיד לך, האמת שכל החיים אני מציירת, והאיפור בא לי, זה בא הכי בטבעי, מגיל 12 כבר התחלתי לשחק באיפור, הבנתי שאני באמת כל כך אוהבת את זה, ויש לי תשוקה אמיתית לדבר הזה. אני באמת, אני בחול, לא מעניינתי, לא בגדים לי קצת, לא נעליים, לא כלום, רק חנויות איפור כל היום. איפור, איפור, איפור. את תלמידת בית ספר, ואת מנחה, ואת כוכבת רשת, ומאפרים אותך, לא? את לוקחת טיפים בסטים? תמיד, תמיד. כל הזמן לומד טכניקות חדשות, גם אני רואה אינסוף טוטוריאלס ביוטיוב ובזה. אז אוהבת טוטוריאלס. אינסוף. לוקחת טיפים. אינסוף. אני ממש רוצה לדעת מה ה-must haves שלך, כאילו מה המוצרים. המוצר שבשבילי הוא הכי must have תמיד. זה סוף. ידעתי! באמת? ידעתי שתגידי את זה. כולם תמיד חושבים שאני אגיד מסקרה בגלל העיניים וזה. לא, סומק עושה הכל. גם אם אני צריכה לבחור מוצר אחד, אני באי בודד, מוצר אחד שתוכל לעשות בו לכל החיים, זה סומק. אפילו הייתי קצת מרמה ולוקחת סומק קרם, כי אז יכול להיות גם אודם וגם זה, וגם צלעיות, קצת, תמיד. סומק ורדרד כזה. כן, בדיוק. למראה קצת צרופי. אני אוהבת לראות, אבל כאילו באמת קצת נשרפתי מהשמש, אז אני שמה אותו יחסית גבוה על עצמות על החיים, לאו דווקא ממש על התפוחים, יחסית גבוה, אני שמה תמיד גם על האף וגם על העיניים. כשנשרפים מהשמש, אז נשרפים ככה. תמיד אני עושה את זה. עוד משהו שאני אישית אוהבת לעשות, זה הצללות. עכשיו, אני לא עושה הצללות כבדות רטובות ביום יום, ממש ממש לא. לא קינקי קונטור סטייל. זה לטלוויזיה. ביום יום אני לוקחת טיפ-טיפה גוון שהוא יותר ברונזי ומשלבת אותו עם ממש ממש מעט גוון שהוא יותר אפרפר כדי לתת הצללה, וקצת שמה בעצמות על החיים ובשלוש הזה של הפנים כדי קצת לחמם. הילייט בנקודות הגבוהות של הפנים, צעף וחורה, ובעצם הגבה ממש אוהבת, וכמובן קצת בזה. אז לי יש טיפ לגבי שימרים, הילייטרים, שלגמרי אפשר גם להשתמש בהם בתור צלליות. חד משמעית. זאת אומרת, זה פלט הצלליות בנוסף לפלט בצ'ימרים לכל דבר. ברור. ומסקרה ש... זה החיים. זה החיים וכולנו אוהבות. זאת מסקרה מעולה. היא מפרידה ממש את הריסים. זה המראה שאני אוהבת. ריסים ככה יותר ארוכים. בעיקר אני שמה בקצה של העין. כדי להקפיץ את הזווית. לפעמים שמתחשק לי, טיפה טיפה עיפרון שפתיים. הגוון מדהים. כולנו אוהבים. זה גוון מהמם. אלה הגוונים שאני בדרך כלל הולכת עליהם, משהו ניודי, שזה נראה הצבע של השפה שלי, רק טיפה יותר טוב, טיפה משודרג. וכמו שאנחנו רואים גם האודם. וואו, איזה גוון משנה. מאלף. גוון סופר טבעי. גם המרקם שלו מהמם, כי המרקם שלו גם כן מאוד טבעי, הוא סמימט כזה, יותר כתיפתי. וזה גוונים שהם באמת מאוד דומים לצבע הטבעי של השפתיים שלי, אז ככה הכל ביחד נראה טבעי ויפה. אז אפשר להשתמש בהכל ועדיין לשמור איזה סופר נטורל ולייט וטבעי. סופר נקי, לא להעמיס, וזה גם טיק טק, רבע שעה איפור, וזה קצת. יפה מאוד, ממוש, אז זה, אני ממש רוצה עם איך טיפ ככה, שאת חושבת שיכול לעזור לבנות נוער לכולן בעצם, באמת, טיפ יומיומי כזה. האמת שטיפ שאני יכולה לתת ואני נותנת אותו גם לעצמי, לשתות מים. זה מצחיק, אבל באמת פשוט לשתות. אתם לא מבינים כמה הבדל זה עושה, ואני בחורה שלא שותה, באמת. אני ממש מפשלת בטיפ של עצמי. מה זה תודה שבאת? יש, תודה. משלמת. ואני באה להתאפר אצלך. יאללה, יש. אז תודה רבה שצפיתם בנו, ושוב, אתם יכולים לראות אותנו בהוט בידור, הוט VOD וביוטיוב. תודה שהייתם, נתראה פה פעם הבאה. בשיפור.